אני רוצה לנסות ולדבר, אדבר לפרספקטיבה המשפטית, אני אומרת לנסות במובן הזה שהיכולת התמרון שלי בתוך עולם המשפט היא הרבה יותר מוגבלת כמובן מהיכולת שקיימת בעולם הסוציולוגיה, החינוך, האומנות לבטח, ובתוך המרחב הזה אנחנו כל הזמן מוגבלות לכלים שיש למשפט להציע לנו. אנחנו כמובן שוקדות באופן תמידי על ניסיון לייצר כלים חדשים, לבסס מרחבים חדשים בתוך הסדקים שאולי יש בתוך המערכת המשפטית, אבל המערכת המשפטית היא מאוד שמרנית, היא מאוד קטגוריאלית, ולכן להתחיל ולהתעסק בה בקטגוריה שלא קיימת, זאת הקטגוריה המזרחית ברמה הרחבה שלא קיימת, את סיימת את דברייך בזה סיגל, כמו למשל בלשכה מרכזית לסטטיסטיקה, אבל כמעט בכל מרחב ישראלי שהוא מרחב ככה מאוד פורמליסטי ומוגדר, להבדיל נגיד מהמרחב התקשורתי או מכנסים אקדמיים. אז ההיעדרה של קטגוריה מזרחית בכלל במשפט הוא מאוד מקשה, אני התעסקתי בזה במחקרים קודמים שלי, בוודאי שאם אני רוצה להוסיף לזה את הקטגוריה הנשית ואז לייצר את האינטרסקשנליטי, את המפגש ביניהן, יש פה איזושהי מורכבות שדורשת מחשבה יצירתית על הדבר הזה, כי מצד אחד ההישענות על הקטגוריה הנשית היא הישענות מאוד טובה לנשים מזרחיות, במובן הזה שזאת קטגוריה קיימת, קטגוריה מובחנת, מאוד קלה לזיהוי ולהמשגה, המשפט עושה את זה על ימין ועל שמאל, המשפט גם ב-2016 קובע שיש מסגרות שבהן נשים לא יכולות להיות, מדיר אותן מתחומי עיסוק שונים, כלומר אנחנו מאוד נוכחות במשפט, גם אם זה בעיקר דרך המסגרת של ההרחקה שלנו, אבל כמובן גם באמצעים של העדפה מתקנת, הנוכחות הנשית במשפט היא מאוד מאוד חזקה, אני לא אומרת בזה ש... ומאז נפתרו כל בעיותיהן של נשים בחברה ובשימוש של הכלי המשפטי, כמובן שלא, אבל זאת קטגוריה קיימת והיא visible והיא identifiable, אין בעיה, אפשר לזהות את הקבוצה הזאת. לעומת זאת הקטגוריה המזרחית היא כל כך מודחקת ומוכחשת בחלקה, גם בתוך המרחב המשפטי, שבמובן הזה זה יכול לעשות לנשים מזרחיות טוב לשבת על המרחב הזה, לכאורה יותר טוב מלגברים מזרחים, שהם יש להם רק את הקטגוריה המזרחית, אין להם איזה קטגוריה שהיא נראית יותר לעין שהם יכולים לשבת עליה. ובתוך התובנה הזאת שיש פה איזשהו כלי לצאת איתו לדרך, אני רוצה לשתף באיזה שהם, לא יודעת, מחשבות, הרהורים על המקום העכשווי של העיסוק בנשיות מזרחית בהקשר המשפטי, כשאני עושה איזושהי חלוקה, אני קצת עושה פה חלוקות גסות, לא עם הרבה פוליטיקל קורקטנס, אבל אני באמת מקווה מאמינה שבתוך מרחב מיודע כזה ומרחב מפרגן כזה אפשר לעשות את זה ולקחת את זה במסגרת הנכונה, בפרופורציה הנכונה. אז אם אני עושה איזושהי חלוקה מאוד גסה, קצת משתמשת ברעיון המעמד העוני שיאלי דיברה עליו, ומבחינה בין הנשים המזרחיות שנמצאות במעמד העני והיכולת לזהות אותן שם כקבוצה, לעומת הנשים המזרחיות שנמצאות במעמד הביניים. רוב הנשים המזרחיות המצליחות הן במעמד הביניים, אפילו אין מה לדבר פה על איזה מעמד מאוד מאוד גבוה, יש שם מסה שהיא כבר נהיית מסה מאוד משמעותית. מעמד הביניים המתקדם ביותר ב-30 השנים האחרונות בישראל הוא מעמד הביניים המזרחי, והנשים המזרחיות שם, וההפרדה הזאת יוצרת דילמות מסוגים שונים, שוב ברמה של לחשוב על זה משפטית, איך אפשר, עם איזה סוגיות, עם איזה קשיים מתמודדות הנשים האלה בשני הקצוות האלה, ואיך המשפט יכול
יכול להיות כלי לחילוץ של אלה שבמעמד העני מרצפת הבוץ, ופריצה של אלה שבמעמד הביניים את תקרת הזכוכית שלהן. בתוך הדבר הזה כמובן עולות שוב, עולה המתח הזה שסיגל דיברה עליו, בין חלוקה לבין הכרה. איך אני בסך הכל כשאני מדברת משפטית, הרבה פעמים הסכנה היא שככל שאני אתעסק בייצוג, אני אאבד חלק מהיכולת שלי להשיג פה חלוקה מחדש. אנחנו יכולים לחשוב סתם על בגץ הקרקעות, שהוא לא בגץ שהוגש בשם מזרחים בישראל, אלא הוגש בשם הקבוצה העירונית בישראל, שלא נהנית מחלוקת קרקעות שקורית לקבוצה הכפרית, שזה כמעט בלתי נתפס, שכך הומשג אחד המאבקים המוצלחים ביותר של מזרחים בישראל. אבל יש סיבה לדבר הזה במשפט הישראלי, שוב, בגלל שמדובר גם בזהות מודחקת ומוכחשת, זה ממש מסוכן להשתמש בקטגוריות האלה. ואני רוצה להציע שבתוך המסגרת המשפטית, מה שאנחנו צריכות לעשות זה לנסות ולרקוד את הריקוד העדין הזה של מצד אחד לא לוותר על המשמעות של ייצוג, מהצד השני להבין את המגבלה המאוד גדולה שהוא כופה עלינו ועל הסיכון של לאבד את היכולת לייצר חלוקה מחדש. נדבר למשל על מאבקים של מי שנמצאות ככה בקבוצות המאוד מוחלשות, העניות. אני חושבת באופן מאוד מובהק על נשים שמתמודדות עם תלאות, זוועות, you name it, הדיור הציבורי בישראל. ובתוך הקבוצה הזאת, הניסיון להבחין את הנשים המזרחיות בתוך המאבקים שמנהלות נשים בדיור הציבורי, הוא נראה כמעט, קודם כל הוא כמובן מסתכן בחוסר סולידריות עם נשים אחרות שמצויות במאבק האינסופי הזה, והוא נראה גם חסר תוחלת. כלומר, בהרבה מאוד הקשרים ההתפתחות של שיח משפטי בהקשר של דיור ציבורי נעשה מתוך איזושהי יכולת לדבר על זכויות כלכליות חברתיות, קצת אבל ממש בקטנה על הזכות לקניין, כל מיני קטגוריות משפטיות שאין בהן שום פתיחות להתחיל להתעסק עכשיו בשאלה של זהויות שהן לכאורה אין להן בארינג על הזכויות הרלוונטיות. המשפט גם לא מאוד אוהב להתעסק בהיסטוריה. עכשיו תתחיל לספר לי את כל ההיסטוריה של ההורים שלך שעלו והיו במעברה וזה היה הבית היחיד ואחרי זה לקחו את זה מהמידר וכיוצא באלה. והמשפט הוא קצר יריעה, קצר רוח, ובמובן הזה זאת שאלה מאוד גדולה. איך אפשר למשל במאבק כזה להביא את זה? אני יכולה לספר על עבודה שלנו במרכז תמורה, למשל, עם נשים בדיור ציבורי, ממש מתמודדות, שורדות דיור ציבורי, שאנחנו רוצות לחשוב מחדש על כל הרעיון הזה של הטרדה מינית בתוך המרחבים האלה של דיור ציבורי, שכל כל הנושא של הטרדה מינית שהוא כל כך חשוב ושהיא עשייה פמיניסטית מבורכת, הוא כמעט ולא רלוונטי לנשים בדיור ציבורי. אין בו מחשבה מהסוג הזה של יחסים כאלה מורכבים, ושכאילו הם בכלל יחסי עובד מעביד, והתקנון של המידר בכלל מדבר על העובדים, ויש שולחים להם פעם בשנה עם הדרישת חוב פחות או יותר, או הדרישת פינוי, רק תזכרו שאם אתן מוטרדות מינית, אז יש לנו אתר שאתן יכולות לסרוק בזה, ואתן יכולות לקרוא את התקנון, כל מיני דברים כאלה, שבכלל לא מובנה סביב הסיפור הזה, ואנחנו עובדות בצמוד לחברת המידר ולפורום הדיור הציבורי כדי לנסות ולחשוב עכשיו מחדש על איזה תקנון אפשר להציע לנשים האלה. ואני משאירה לכן פה, עד גם חוסר הזמן,
את המחשבה של מה הרלוונטיות של להיות אישה מזרחית בתוך תהליך כזה. שאלה גדולה. אני יכולה להגיד לכן שהעובדה שזה מרכז תמורה, הוא זה שעושה את זה, שהוא מרכז פמיניסטי מזרחי, מגדיר את עצמו ככזה, הייתה כלי מרכזי להצליח לעשות את התיווך הזה עם עמידר. כלי מרכזי לנסות וליצור איזשהם יחסי אמון בסיסיים שעמידר לא באו שוב לדפוק את הדיירות, כי זה מה שהם עושים. וכיוצא באלה, אז זה ככה איזושהי מחשבה שהיא כאילו אנחנו מתעסקות בתוך משהו משפטי מובהק. הסיפור המזרחי הוא לא לגמרי לא חלק ממנו, הוא נמצא שם, אבל בתוך איזושהי מסגרת אפורה כזאת שהמשפט בכלל לא יודע איך לקרוא לה. במחשבה אחרת, שוב, בתוך ההקשר של דיור ציבורי וחסרות דיור ציבורי וממתינות לדיור ציבורי וכאלה שבהמתנה פשוט ישנות בחוץ עם הילדים שלהן, אני יכולה לחשוב למשל על המאבק, זאת אומרת קודם מה שעשיתי זה דיברתי על הקבוצה של נשים מזרחיות בתוך הקבוצה הגדולה הזאת של נשים שמצויות בחיים קשים של עוני. אני רוצה לחשוב על הנשים המזרחיות למול הגברים המזרחיים כשהן נמצאות בתוך המסגרת הזאת של העוני, כמו נשים וגברים שאין להם איפה לגור והם חיים במאהל, כדוגמת המאהל שהיה פה בשכונת התקווה במחאת 2011, והיה מעל מזרחי מובהק, כאילו לא היה צריך פה אפילו איזה תחכומים של לא יודעת מה, של לנסות ולחשוב על קטגוריות, זה פשוט היה מזרחי נקודה, והיו שם גברים ונשים, ונשאלה השאלה המעניינת, מה הרלוונטיות של העובדה שמדובר פה בנשים, האם אנחנו צריכות לחשוב על הייצוג שלהן באופן שונה, ההבנה הברורה שכשהן נמצאות באוהל שכולם ישנים בו ביחד זה מסוכן להן יותר מאשר לגברים, ההבנה למול עיריית תל אביב שכשהיא אומרת אנחנו מוטרדים, כן, העירייה מגישה כתב הגנה, כתב הגנה, אנחנו הגשנו בקשה למנוע את צו הפינוי שהיה למעל והעירייה מגיבה והיא אומרת שהיא מוטרדת מהזנחת הילדים המזעזעת שקורית במאהל עם הילדים שישנים באוהל. כמובן זה פשוט מדהים לראות את הוואקום הריק התודעתי הזה שבו יום אחרי שתיקחו להם את האוהל לקחתם מהם את קורת הגג היחידה שיש להם, ביום שאחרי הם ישנו או על ספסל או עם הילדות הקטנות והילדים הקטנים והפגיעים האלה בבתים של אנשים שהם לפעמים יכולים להיות זרים והרבה פעמים פשוט פוגעים בהם דרך הדבר הזה. אבל זה טוב שאפשר ככה חצי דרך במחשבה לעצור, אז פה יש גם רלוונטיות להבדל בין גברים ונשים, אבל עדיין כשבאנו לבית המשפט, המחשבה שלנו הייתה למול בית המשפט לנסות ולדבר על האינטרס של הילדים כאינטרס, זאת אומרת פחות להתעסק עכשיו בסיפור של עכשיו יש פה סיפור מיוחד לאמהות, דברו איתנו על הילדים, איך אתם מסכנים אותם בלקחת את קורת הגג הזאת. מחשבה של אני חושבת שאחד המרחבים הבודדים שבהם אני יכולה לחשוב על מקרה שבו ככה נזעקנו, נקראנו לדגל להגן על נשים מזרחיות באשר הן מזרחיות במאבק שהיה כל כך מובהק מבחינה קטגוריאלית, זה היה במקרה של בית יעקב, פרשה שמוכרת כפרשת עמנואל. אנחנו הלכנו עם התיק הזה לבית המשפט, בית משפט השלום, כדי ללכת ולריב את ריבן של אותן בנות בזמן ש היה איזה ככה הייתה החלטה אסטרטגית אחרת של עמותה שטיפלה גם היא בנושא ללכת עם זה לבגץ, ובבית משפט השלום זה היה מצד אחד כאילו כל כך קל, איזה קייס פשוט, מישהו פשוט בא ואומר, כותב מכתב, אסור לילדות אשכנזיות לדבר עם ילדות ספרדיות. כאילו, וואו, איזה קייס קל. ואני כבר למדתי בכל השנים, אין דבר כזה קייס קל, ככל שהוא קל, יש למשפט דרכים נסתרות ואינסופיות להפוך אותו למורכב ומסובך, והרבה פעמים, פה אני מדברת רגע עורך הדין שיש לה אסטרטגיה לטווח רחוק, המחשבה שאת לוקחת תיק שהוא מתנה heaven sent במרכאות במובן הזה שהנה את יכולה להביא, נתנו לך את זה על
מגש של זהב, לא של כסף, לכאורה, מבחינת הטיעון המשפטי, ואם את מסתבכת פה בבית המשפט, אז אין תקומה לקטגוריה הזאת, זה שם עלייך הרבה מאוד, הרבה מאוד משקל, וכמובן שפה כשיכולנו לבוא ולדבר outline כאילו על על מזרחיות וזה, אז מיד הטענות נגדנו היו שאנחנו גזעניות, ובבית המשפט עצמו, כשהשופטת פתחה את הדיון, אמרה, אני קוראת פה את כתב התביעה, את כתב ההגנה, אני רואה מזרחים, אשכנזים, ואני רוצה לשאול אותך, האם חזרנו לשנות ה-50? והשאלה מופנית אליי בתור מי שטובעת על האפליה, כך שעכשיו שוב, זאת הייתה שופטת עם כוונות טובות ונתנה בסופו של דבר פסק דין שהיה לטובתנו, אבל אנחנו רואות את הקושי, היא לא יודעת איך לאכול את זה, גם כשזה בעצם לנגד עיניה, וחלק מהרצון שלה זה למגר בכלל את הקטגוריות האלה, ולכן קשה להם זה. נקודה אחרונה שאני רוצה להעלות בהקשר הזה של שוב, של היעילות, הרלוונטיות, שבה אפשר לחשוב על הבחנה כזאת של נשיות ומזרחיות, קצת לא שגרתית, והיא זאת שחושבת על מאבקים, גם מסוג המאבקים שמרכז תמורה מנהל, על מאבקים שהם מאבקים של גברים מזרחים. כאיזושהי פעילות שאנחנו צריכות לזהות אותה כפעילות שמסמנת אותנו כפמיניסטיות מזרחיות, ואני חושבת בהקשר הזה למשל על מיגור האפליה במועדונים שממנה, שעל רקע אתני הסובלים המרכזיים ממנה הם גברים מזרחיים במובהק, שבעצם הלהט שלנו והחיבור שלנו אל הגברים האלה ולהגנה עליהם מגיע מהמקום של אחים שלנו, שאנחנו יודעות שהם פשוט משלמים פה מחיר על תפיסות סקסיסטיות גזעניות. כלומר, יש פה את החיבור הזה, וברגע שהם נתפסים בצורה סקסיסטית, גם אנחנו נכנסות. זאת אומרת, זה האישה היא הוא הוויל דחייה, ואנחנו עם מחייה, אמרה פנינה להב בזמנו. ואני רוצה לסיים עם, כמובן, עם קריאה ליצירתיות, למחשבה, שלא רק בתוך המסגרת של המשפט הקשה, אלא בסופט סקילס של המשפט, אני חושבת שיש הרבה יותר מקום ליצירתיות ולאיזושהי יכולת לא להתעסק בקטגוריות האלה עד הסוף, אלא פשוט להגיד את זה. ודוגמה נהדרת לזה היא חדשה שמופיעה היום בהארץ, על זה שבעיריית באר שבע החליטו לקרוא לכל הרחובות בשכונה חדשה שהוקמה על שם נשים, שזה אין בעיה, זה כאילו כולם הורי הורי, מצוין, הם עשו גם מחקר, לא צריך את הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, גילו ש90% מהרחובות באר שבע הם על שם גברים, ו10% בלבד על שם נשים, אז אין שום בעיה, הנה, קטגוריה קיימת. ואז באלגנטיות, בלי שום הסבר, המשגה, תירוץ והנמקה, אומרת מי שהביאה את היוזמה לעירייה, חברת מועצת, אחת מחברות מועצת העיר, אומרת, וכמובן שאנחנו הקפדנו שיהיו מתוך 28 אנשים האלה, או זה היה פעמיים, אז מתוך ה-13 שקראו בשמן אתמול, הקפדנו שיהיו 7 נשים מזרחיות, נגמר. אז אפשר לעשות את זה מאוד בעצם בקלות ובפשטות, וגם הרגולציה, כל המקומות, המרחבים האלה שלא צריך להתחיל להתעסק בסיפורים הגדולים של המשפט, באיזה שהם מרחבים אחרים כאלה, שבהם בסופו של דבר יש מקום גם לסוציולוגיה וגם למציאות מעבר לכללים משפטיים יבשים.